אני רוצה לומר לכם שהעיר שלנו כולה חינוך. אנחנו מתחילים בבוקר ומסיימים את היום בחינוך. וכל הורה, כמו שאמרה אורלי, צריך להאמין בילד שלו שאין גבולות. הוא יכול להגיע למה שהוא רוצה. הכל תלוי בנו. את הכלים ההורים שלכם נותנים, העירייה נותנת, וכל מיני קרנות. מחשב לכל ילד התחיל לפני 10 שנים. לפני 10 שנים, תעשו חשבון, שאותם ילדים שקיבלו את המחשבים סיימו את בתי הספר התיכוניים, חלק התגייסו לצה"ל, מהם הלכו לכל מיני יחידות מיוחדות, לקצונה, ואני מאמין שברגע שיסיימו את השירות הצבאי, ילכו ללמוד באוניברסיטאות. המחשב שאנחנו היום מעניקים ביחד עם העמותה, הוא מאוד חשוב. קודם כל, לנצל אותו רק לדברים טובים. כי לצערי האינטרנט יש בו הרבה דברים לא טובים.